יש פה תמונה, זה לא תמונה, יהודית, לזוז. מתאימה לילות בדלת. מה זה? תחזרי! כן. אולי את לא שומעת אותי קורא לה. אני רוצה אותך, כל כך רוצה אותך. רבי, תוסיף פה וידאו, מה את קשנת? לא, אני שמנה, אל תצלם. זה מה, דודי? שמחה בחורה. משהו שקיעה, אתה חושב שאתה יחיד שלי. לגבי גריק רואים כל צלולית? תחזרי, יש לי פיפי, זה עלייך. ימין, שרף קופים עליי. אני מפסידה יעבוד. מה עם הכיסים? בר ככה זה לא בסדר? לא, ככה. בר ככה זה בסדר? בר ככה. שפיצים לפנים וכאלה? מה את אומרת? מה מככה? לא טוב עם שפיצים לפנים. לא, אני לא יכולה לראות. אחי, על כתב. מצאנו את הכדור הרדמה שלך. אני נופל. מה עם ילדים קטנים? ייקחו לנו את הילדים, הם שמו בשעת הרווחה, לוקחת את הילדים. הילד טבע בג'קוזי, האמא בסנטה בגינה. מה? בובי, מה זה לזה זה כואב? לסאונד. כן, רבי! בוקר טוב! רודר! אני הולכת עכשיו לבריכה. אמא שלך הולכת לבריכה, בסדר? למה? תמותי, את לא הולכת להתקלח, את לא עוזבת אותנו. אמא, הרגת אותי עם דודי, ניתן לו כוס, תראה איך הוא צועק. לא, כפרה עליי. אל תפתחה לה את החזייה. שאמרת על דודי, ניתן לו כוס, תראה איך הוא צועק. בואי, הפשיטה אותה. הנה, ועכשיו הוא הולך לשלוח. דוד! איך בא עכשיו ישר וסוגר? את לא קמה. שים לך על הראש. דודי! מכת שמש תזהרי הכוס. של מי? לא יודעת. התחת. תזהרי התחת. משפחת בתחת. תפסיקי לשתוק לי! זה שלי! זה שלי! זה שלי! זה שלי! מזל שאתם... שאנחנו אגרסיביות? עכשיו